הוזמנת לעדות היום. שמך? גל כהן. תזכור שאתה תחת עדות. למה עירוני אי? אני אסביר לך. למה עירוני אי? תלמידים יקרים, היום נערוך שיעור וניסוי בפיזיקה. וכמובן, לפני כל ניסוי, על מה מאוד מאוד חשוב להקפיד? בניחות! יפה מאוד, ולכן כולנו נניח על עינינו... שווה להניח! יפה מאוד, אנא הניחו אותם עליכם. דין, יפה מאוד, נחת, משקפיים יותר. בגלל זה, אבל לא רק. להיות או לא להיות, זו השאלה. זה בסדר? תמכתי בך? קצת עדיין הרגל כואבת, אבל אני מסתדר. בגלל זה, אבל לא רק. שלום גל, מה אני יכול לעזור לך? אני יכול לבקש שתי סוכר, קצת חלב וקצף מלמעלה? אין בעיה. תשב, נגיש לך. תודה רבה. בבקשה, גל. תודה, תום. בגלל זה, אבל לא רק. די נלי, אני לא יודעת מה לעשות, אני פשוט לא מרוצה מהציור, לא יודעת. שיר, תתבונני ביצירה, תראי כמה ציירת יפה. יישמת את כל מה שלמדת במהלך השנה. כל הניסיון ליצור אשליה של פרספקטיבה, משחקי האור וצל בדמויות. תקשיבי, אני ממש מאמינה בך, את תצליחי. בגלל זה, אבל לא רק. היי שיר. היי חגית, רציתי להתייעץ איתך. כמו שאת יודעת, אני בי"ב ולקראת גיוס, ובתור הראש משאצים בבית ספר, יצא לי לקחת חלק ולחוות כל מיני דברים של התנדבות והדרכה, ואני ממש אוהבת את זה. ובזמן האחרון שמעתי קצת על שנת שירות, ואני חושבת שאני ממש מתחברת לזה ויכולה לתרום שם. אבל מצד שני, הצבא מציע לי כל מיני תפקידים מאוד משמעותיים, ואני לא ממש יודעת מה לבחור. אני יכולה לספר לך כאימא שהבן שלי היה בשנת שירות, כמה זה היה משמעותי לו וכמה הוא נתרם, ואני בטוחה וסומכת עלייך שתדעי לעשות את הבחירה שמתאימה לך ולצאת לדרך. בגלל זה. אז הבנת למה? השתכנעתי. מתי נרשמים?